שלום לכולם. שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם מאוד. אנחנו עומדים עכשיו שבוע לפני ראש השנה. כולכם יודעים שראש השנה נקרא בתורה יום הזיכרון. ולנו בארץ ישראל, כשאתה אומר יום הזיכרון, אתה מיד חושב על יום הזיכרון לחיילי צה"ל. אבל באמת, מה המשמעות של יום הזיכרון? הדוגמאות שהתורה מביאה זה שהקדוש ברוך הוא מחליט לגאול את עם ישראל. למשל, הדוגמה הראשונה זה כמובן מנוח בתיבה. ויזכור להם את נוח. הוא שכח אותו לפני כן. ואז הוא מפסיק את המבול. והדוגמה השנייה, זה כשעם ישראל נמצא במצרים, והם צועקים אל השם, וישמע אלוהים את נאקתם, ויזכור את בריתו, את אברהם, את יצחק, את יעקב, ואז הוא קורא למשה ואומר, תוציא אותם ממצרים. זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת תלולותייך. שהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, אני זוכר אתכם. אני רוצה, תלמידים, לעבור איתכם על דבר מעניין. אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא זוכר את ההבטחות שהוא הבטיח. זוכר הברית. אם תעברו על מה שכתוב בפרשת השבוע הקרוב, פרשת ניצבים. דבר שנכתב לפני 3,300 שנה. ותראו איך זה מתיישם בימינו, אתם פשוט תהיו מופתעים. פעם שאל אותי מישהו, אם אני יכול להביא לו הוכחה לאמונה באלוקים. אמר לי, אני מסופק, אני לא בטוח, פעם אני חושב כן, פעם אני חושב לא, פעם זה, פעם זה. אמרתי לו, אם אני אראה לך שכל מה שקורה בימינו נכתב לפני 3,300 שנה. זה משכנע? אתה מסוגל לצפות מה יקרה 100 שנה מראש? 1,000 שנה מראש, אתה יכול לצפות? יש בן אדם שמסוגל לצפות? אם אני אראה לך כתוב, אמר לי, לא, אתה מתכוון פרשנות, אמרתי, לא פרשנות, לא גימטריות. פשט המילים. אומר לי, אם יש דבר כזה, אני מרים ידיים. אמרתי, בבקשה. אנחנו נמצאים בדור של קיבוץ גלויות. אולי לא שמים לב, זה כמו שילד גודל, אף אחד לא שם לב. אבל כל שנה מגיעים לפה 30,000 עולים. אתם יודעים כמה יהודים יש היום בארץ ישראל? 6.5 מיליון. כמה היו לפני 100 שנה? תרע"ז, 1917, סוף מלחמת העולם הראשונה. 54,000 יהודים. 0.5% מעם ישראל. לפני 70 שנה בקום המדינה, מספר יותר מפורסם וידוע, 600,000, 4-5% מעם ישראל. ששת הימים, 2.5 מיליון, בערך 20%. והיום, 47% יהודים. זה קיבוץ גלויות? בוודאי. והפסוק אומר, בפרשת ניצבים, ושב השם אלוקיך את שבותך וריחמך, ושב וקיבצך מכל העמים, אם יהיה לדחך בקצה השמיים, משם יקבצך השם, משם יקחך, והביאך אל הארץ אשר הרשו אבותיך, והיא רשתה, והיא טבחה והרבחה מאבותיך. אמרת לו, זה קורה? יהודים מתכנסים לפה מ-102 מדינות. בתהליך עקבי של 100 שנה. האמת היא, אם תסתכלו 200 שנה קודם, שנת 1800, 1817, תף קופה עם זין. כמה ילדים היו בארץ? 7,000, 5,000. כלום. חצי פרומיל, חצי אלפית. קיבוץ גלויות כזה, לעומת זה. בן אדם יכול לכתוב דבר כזה.
וזה קורה. אבל לא זה, לא זה הדבר היחידי. התורה אומרת וירשתה. מה זה וירשתה? תכבוש אותה. מה הסיכוי היה ליהודים בשנת תש"ח לנצח את הערבים? מה הסיכוי? יהודים שלא נלחמו, לא החזיקו נשק מאז בר כוכבא. לא אקדח, לא תותח, לא מטוס, לא טנק, כלום. אפילו לא חץ וקשת. הערבים היו כל החיים שלהם לימודי מלחמה. קמו עלינו בצפת לבד, עשרות אלפים מול 1,500 יהודים. מה הסיכוי לנצח? הבריטים, כשעזרו פה את הארץ בתש"ח, אמרו, יש סיכוי ליהודים להחזיק מעמד אולי שעה. בביריה, ליד צפת, היה כפר מלא ערבים, 8 חיילים של הפלמ"ח, הבריחו את כולם. 8 חיילים, רדפו מכם 500. 6 הימים, אני הייתי ילד, אני זוכר, קמו עלינו 10 מדינות, לא רק מצרים, סוריה וירדן, גם לוב, גם אלג'יר, גם עיראק, כל אחד תרם את הנשק שלו. 6 ימים! ומשעה מהם שרדו בלית. פעם היה לי כינוס עם שכים ערבים. שאלתי אותם, תגידו לי, קיבוץ הגלויות הזה, זה אנחנו או זה אלוקים? אלוקים שהבטיח, או אנחנו? ברור שהתאמצנו, כל אחד התאמץ, הסבא שלי התאמץ, שעלה לארץ. הסבתא שלי התאמצה, גם הסבים שלכם. אבל זה מעשה אלוקים ומעשה אדם. הם שתקו. אמרתי להם, תגידו לי בבקשה. 70 שנה כל מלחמה אנחנו מנצחים אתכם. גם כשתפסתם אותנו לא מוכנים, ביום כיפור ניצחנו אתכם. הגענו כמעט עד המסר, כמעט עד קהיר. זה אנחנו או זה אלוקים? אמרו לזה אלוקים. אם זה אלוקים, הוא יעצור באמצע? הוא הבטיח קיבוץ גלויות. חצי מהעם כבר פה. הוא התייאש? הוא יפסיק? למה? כי אבו מאזן לא נראה לו טוב בעין? למה? כי אובמה לא מסכים, כי האיחוד האירופי, כי האום לא מסכים, למה שיפסיק? הוא נשבע! נשבע על קיבוץ גלויות! ביום ההוא התעקע בשופר גדול, ובאו עובדים מארץ אשור, ונדחים מארץ מצרים, והשתחוו להשם בהר הקודש. הוא אמר, הוא הבטיח! אז מי מכם יעצור אותו? אמרתי למי שינסה לעצור אותו, סופו יהיה כמו מובארק, כמו סדאם חוסיין, כמו מועמר קדאפי. הפסוק אומר, באותה פרשה שנקרא בניצבים, ונתן השם אלוקיך את כל העלות האלה, על אויביך ועל שונאיך אשר רדפוך. זה קורה לכם מול העיניים. אתם מתווכחים? תראו מה קרה למי שהרים עלינו יד. מה שכתוב בפסוק. אבל זה לא רק נעצר בזה. התורה אומרת, וירשתה, ואנחנו יורשים את הארץ, והיא תבכה. חלק מההבטחה, חלק מהברית שאלוקים קראתי מאבות, שיעשה איתנו טוב. במה טוב? התורה אומרת מפורש, אין לך קץ מגולה מזה. אני אספר לכם שפעם אבא עליו השלום, הרב אליהו, נפגש עם הרבי מחב"ד, יחד עם הרב שפירא. הרבי מחב"ד, נחשב חרדי, אומר לנו, אומר להם, הגמרא אומרת, אין לך קץ מגולה מזה. שארץ ישראל נותנת פריה בעין יפה. ישראל היום נותנת פריה בעין יפה, פי 2 בממוצע העולמי. פרה ישראלית נותנת 12,000 ליטר חלב. כשממוצע בעולם זה 8 או 7, תלוי איזה מדינות, יש מקומות זה 3 או 2. בשנה. והיא תבחה. הכלכלה הישראלית היא פלא. היא פלא. היא פלא בממד בינלאומי. היא פלא. היא כפול מסעודיה.
עם כל הנפט שלה. עברה מזמן את רוסיה. לפני שנתיים עברה את צרפת, לפני שנה עברה את אנגליה, התלג. והחוב הלאומי רק יורד. והיא תבחר. אלוקים מטיב איתנו. מטיב איתנו בהרבה תחומים. הפיתוחים הצבאיים, כיפת ברזל, חץ שלוש, הקצינים, הגנרלים האמריקאים, אומרים שזה מדע בדיוני. אנחנו ניסינו ולא הצלחנו. אתם מצליחים. זה כלול במילה והיא תבחר. השם מטיב איתנו. הבטיח ומקיים. הבטיח על בניין ירושלים. סבא הגדול שלי, סבא של אמא שלי, שגר בירושלים לפני יותר מ-100 שנה, קנה את האדמות מחוץ לחומות ירושלים. איפה שהיום זה מחנה יהודה. שחקו עליו. אמרו לו, מה אתה קונה? אמר להם, כתוב בפורה של הפסוק, פרזות תשב ירושלים רוב יושב. כך אומר הנביא זכריה. פרזות מחוץ לחומה. מי שמשקיע לפי התורה ירוויח. השקיע, ירוויח. לא שהוא היה איש כלכלה, הוא היה רב. בן דוד שלו קנה את האדמות מחוץ ליפו. איפה שהיום נווה צדק, השכונה התל אביבית. גם עליו אמרו לו, מה אתה קונה? חולות, חבל על הזהב. אמר להם, מה זאת אומרת? יש פסוקים מפורשים. עוד אבנך ונבנית. עוד אבנך ונבנית. זה ייבנה. הוא קנה, צחקו עליו. איך אומרים? צוחק מי שצוחק אחרון. הרב אבו בצפת קנה את הביצות של החולה. גם צחקו עליו. היום זה המקום הכי פורח במזרח התיכון. וככה אנשים, יואל מוישה סלומון קנה את ביצות פתח תקווה. תקנה שם היום דונם אחד, נראה אם תצא פחות מיליון דולר. הם קנו כי הם האמינו שמה שכתוב בספר התורה זה נכון. ופשוט ניצבים. וזה קורה מול העיניים שלנו. אמרתי לאותו בחור, כל הדברים האלה קורים במקרה. משה כותב את זה לפני 1300 שנה בפירוט. וזה קורה. אבל זה לא הדבר היחידי. תוחלת החיים בישראל היא בין הגבוהות בעולם. כשאתה לוקח בממוצע גם את היהודים וגם את הערבים. אם אתה לוקח רק את היהודים, זה כמעט מקום ראשון בעולם. למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה אשר נשבע השם לאבותיכם לתת. פסוקים מפורשים. וזה קורה. אדם יכול להישאר אטום מול מה שקורה. אבל הפלא הגדול זה המשפט הבא. איך אמר הפסוק? והיטיבך והרבך מאבותיך. מה זה הרבך? ריבוי טבעי. ישראל היא המדינה היחידה, היחידה, היחידה בכל הגלובוס, היחידה בעולם, שהיא גם מפותחת טכנולוגית, תעשייתית, כלכלית וכולי, מה שדיברנו קודם, וגם ריבוי טבעי גבוה שרק הולך ועולה. בכל העולם כולו זה רק הולך ויורד. באירופה זה יורד, בארצות הברית זה יורד, ביפן יורד, בסין, שם על הפנים. ריבוי טבעי מאוזן זה 2.1 ילדים לאישה. בישראל זה כבר עבר מזמן את 3.1. ולעומת זאת, התורה הבטיחה לערבים, מעט מעט אגרשנו מפניך, עד אשר תרבה ונחלת את הארץ. אז פעם איימו עלינו, דמוגרפיה, דמוגרפיה. הערבים השתלטו עלינו, יהיו פה רוב. אישה ערבייה הייתה יולדת פעם 9.23 ילדים. 9.23. באמת זה מאיים. אמרו, תוך כמה שנים השתלטו פה למדינה. היום אישה ערבייה יולדת פחות מ-3.1.
והיא במגמת ירידה. אישה יהודיה יותר מ-3.1 ובמגמת עלייה. אין דבר כזה בעולם. וזה בדיוק מה שאתה אומרת. והיא טבעך והרבך מאבותיך. אין. הרבך, הרבך. משה הבטיח, זה קורה. מישהו יכול להגיד שאלוקים לא מנהל את העולם? אבל הדבר היותר מפתיע, זה הדבר שכתוב בפסוק שאחרי זה. התורה אומרת, אחרי קיבוץ גלויות, אני מעביר גל של תשובה בעם ישראל. תשאלו אנשים ברחוב, או אלה שקוראים עיתון, או צופים טלוויזיה, האם ישראל היא עולה רוחנית או יורדת רוחנית? יש יותר יוצאים בשאלה, יותר חוזרים בתשובה. אז אם אתה קורא עיתון, נדמה לך שיש יותר יוצאים בשאלה. שהמדינה היא יותר חילונית. אבל אם תבדוק בנתוני הלמ"ס, הלשכה המרכזית, נכון, לסטטיסטיקה, אתה רואה שזה הפוך. ישראל במגמת התחזקות דתית, ומל השם אלוקיך את לבבך ואת לבב זריך, לאהבה את השם אלוקיך, ללכת בכל דרכיו, זה קורה בימינו. אומר משה, וזה קורה! קורה! כך גם אומר הנביא יואל, אומר את הנביא מיכה, אומר את הנביא יחזקאל, במילים, כל אחד המילים שלו, וזה קורה מול עינינו. כן, וגם הפסוק שבא אחר כך. ונתן השם אלוקיך את כל העלות האלה של כי תבוא על אויביך ואסוניך אשר... קורה! קורה מול עינינו. מישהו פה נקף איתנו אצבע מה שקרה בסוריה, מה שקרה באלג'יר, מה שקרה בלוב, אנחנו עשינו את זה? לא לקפנו אצבע, וזה קורה. כי הפסוק אומר, וזה קורה. אבל יש עוד דבר. קראנו את זה בהפטרה של שבוע שעבר. נביא ישעיהו אומר, הכבוד של עם ישראל בין האומות. הרי בכי תבוא כתוב, וגם בחוקותיי, שחלק מתופעת הגלות זה שהארץ שממה, וכך היה, 2000 שנה, ושממו עליה ובכם היושבים בה, שממה, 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 שממה. ביצות, יש, כולכם מכירים ודאי, את מה שכותב מרק טווין, ביקר פה בארץ לפני 150 שנה, 1867. ביקר בארץ, הוא מתאר ארץ כולה שממה, ריקה, מה שכתוב בפרשה של השבוע, ואמר הדור האחרון, ביניכם אשר יבואו מאחריכם, ואנוכרי אשר יבואו מארץ רחוקה, וראו את מכות הארץ ואת החלויה, אשר חילה השם בה, גופרית ומלח שרפה כל ארצה, לא תזרע, לא תצמיח, לא יעלה בה כל עשב, כמהפכת סדום ועמורה, אדמה וצבעים אשר הפך השם באפו וחמתו, ואמרו, על מה עשה השם ככה לארץ הזאת? הייתה ארץ זבת חלב ודבש, למה? מה חורי אף הגדול הזה? ואמרו, על אשר עזבו את ברית השם אלוקי אבותם, אשר קראת איתם והוציאה אותם בארץ מצרים. זה תיאור בתורה, כתוב וניצבים, זה מה שהיה פה. זה מה שהיה פה. גופרית ומה, שממה. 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 ועכשיו, מתקיים כל הפסוק, ואתם הרי ישראל, ענפיכם תיסו, פיריכם תיתנו, לעמי ישראל כקרבו לבוא. יש כאלה דואגים מהערבים. הערבים מהגרים מישראל, לפי נתוני הלמ"ס, 30,000 כל שנה. לצ'ילה, לוונצואלה, לדרום אמריקה, לצפון אמריקה, לאירופה. עוזבים, לא רוצים לחזור. לא טוב להם פה. כמו שהתורה אומרת, מעט, מעט, אגרשנו מפניך. הם עוזבים, אנחנו מתרבים, היהודה אצלהם יורדת, היהודה אצלנו עולה. ממש כמו שהתורה אומרת. אחד לאחד. אבל הדבר הכי משמעותי, זה הכבוד שעם ישראל מקבל. במקום, והיית לשמע, למשל, לשנינה. בכל העמים אשר יפיצך, השם אלוקיך שמה. אני שמעתי את ראש הממשלה אומר, בנאום בעצרת האום, הוא אומר, במשך 30 שנה ישראל הכפילה, הכפילה את מספר המדינות שיש לה יחסים דיפלומטיים.
היה 80, יש עכשיו 160. תחת היותך עזובה וסנועה, ושמתיך מסוס עולם, גאון דור ודור. אומר הקדוש ברוך הוא, במקום שיסנאו אתכם, התחיל לאהוב אתכם. קורה? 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 בן אדם יכול דבר כזה לחשוב מדעתו? מישהו יכול מדעתו לתכנן דבר כזה עם כל הפרטים? לא דיברנו על החוכמה שהתורה אומרת רק עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה. יש לזה ביטוי בפרסי נובל, במובילות העולמית, בטכנולוגיה, כל שנה מחדש, 3,300 שנה התורה כותבת, וזה קורה. אדם צריך להיות עיוור, שלא להבין שאנחנו חיים בתוך דור של גאולה. בדור שבו השם מקיים לנו, יתקע בשופר גדול. ובאו העובדים בארץ אשור הנדחים בארץ מצרים. זה קורה, הנה, אנחנו בדור שבו יש תקיעת שופר, יש קיבוץ גלויות, הוא לא נעצר. אלוקים מבטיח, הוא לא נעצר. הוא אומר לאברהם, בי נשבעתי, בי, והשם נשבע בעצמו, בי נשבעתי נאום השם. אני נשבע לך. אז מי יפר את השבועה לקדוש ברוך הוא? האום? האיחוד האירופי? מי יפר אותה? מי יעצור את אלוקים? מי יכול לעצור אותו? מי? מי מסוגל להגיד אלוקים, הבטחת, נכון? לא מתאים לי. יש מי שמסוגל? למה אני אומר לכם את זה? פתדו. אנחנו עכשיו בשנת תשע"ז. אם אני אשאל אתכם, מה יקרה בעוד 10 שנים? בעוד 20 שנה. אתה יכול להגיד, מה אתה רוצה הרבה? אנחנו לא נביאים. אתם לא נביאים, נכון. אבל אתם בנים של נביאים. מה זה נותן לכם? אתם יכולים לקרוא מה כתבו הנביאים. ולהבין שאם חצי יתממש, גם כל השאר יתממש. אם חצי מעם ישראל עלה לפה, אז רק עניין של זמן עד שיבוא החצי השני. אם ירושלים נבנתה, כמו שאומרים כל הנביאים, אז גם הלב של ירושלים ייבנה. ואם חצי מעם בתשובה, אז רק עניין של זמן עד שכל העם יהיה בתשובה. ואם חצי מהעולם אוהב אותנו, חלק מאינטרסים, חלק מאהבה באמת, עוד מעט ונערו אליו כל הגויים. אלוקים מבטיח ומקיים. זה נקרא יום הזיכרון, שהשם זוכר את הברית שהוא קראת עם האבות. זוכר את ההבטחות שהוא הבטיח, הוא לא שוכח. אין שכחה לפני כיסא כבודך. דבר אחד מדבריך אחור לא ישוב וקם. אין נבואה אחת שתחזור אחורה. ואין להם יכול להבטיח ולחזור. אלוקים מבטיח ומקיים. אלה הדברים שאנחנו צריכים לחשוב עליהם ביום הזיכרון. לא יום הזיכרון לחיילי צה"ל, אלא יום הזיכרון לאהבת עולם שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. יום הזיכרון לכל ההבטחות שהוא הבטיח, אנחנו זכינו. אנחנו זכינו להיות בדור שבו זה מתממש. כן, אנחנו בדור שזה מתממש. קיבוץ גלויות קורה עכשיו. עכשיו, עכשיו. אני לא יודע כמה תלמידים פה בבית מדרש הזה הם עולים חדשים, אבל בטוח שיש פה עולים חדשים. יש? הנה, מאיפה? צרפת, מחיאות כפיים!
הנה גאולה מול העיניים שלכם. איפה אתה? איפה? גרמניה. גרמניה. יש עוד? איפה אתה? אמריקה. איפה? איך? ליטא. יש פה עוד? נו? איפה? ברזיל. ברזיל! בינתיים הכי רחוק. יש עוד? כן, איפה? רוסיה! אתם רואים מה זה קיבוץ גלויות? אלוקים הבטיח. אלוקים הבטיח. אלוקים מקיים. אספר לכם סיפור קטן על ברזיל. לפני כמה שנים הייתי בברזיל, פגשתי קבוצה של סטודנטים יהודים. שאלתי אותם שאלה. פשוטה. כתוב שקיבוץ גלויות מתבצע באמצעות תקיעת שופר. נכון? ביום ההוא התקע בשופר גדול, הוא בא עובדים בארץ אשור ונדחים בארץ מצרים. שאלתי אותם, תגידו לי, חצי מעם ישראל כבר עלה. מישהו שמע את תקיעת השופר? מישהו שמע את תקיעת השופר? אבל הפסוק אומר שזה תלוי בתקיעת שופר. אמר לי שם מישהו, היי, כבוד הרב, יש פיוט, אומרים אותו בראש השנה, הוא נתנה תוקף. כתוב שמה, ובכל שופר גדול יתקע, ו... וכל דממה דקה היא שמה. יש שופר כל כך חזק, כל כך עוצמתי, שהוא לא שומעים אותו באוזן. שומעים אותו? בלב. וזה הרבה יותר חזק. כי אם אדם לא ישתנה מהלב, הוא לא יעזוב את ברזיל, את רוסיה, את אמריקה, את צרפת, את ליטא, את גרמניה, ויעלה לארץ. ההורים שלכם לא היו עוזבים את חוץ לארץ והיו עולים לארץ, הסבים שלכם. זה מהלב ישר. זהו, זכינו להיות בדור הזה. אנחנו קודם כל רוצים לומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תודה! ריבונו של עולם, תודה! תודה שאתה מקיים את ההבטחות! תודה רבה השם. וגם תפילה. אנחנו מתפללים ואומרים לו, ריבונו של עולם, כמו שהבאת אותנו עד לכאן, יהי רצון שנזכה ביחד לגאולה שלמה. במהרה בימינו, שנה טובה ומבורכת.